שלום לכולם, כאן ליאור מאקסיאר גיימס, ואורי כאן איתי, ותגיד שלום. שלום, אז יאללה. כן, אנחנו מתחילים עכשיו את הפרק. מה נעשה היום, רואי? לצוד אנדרמנים. כן, אנחנו מתחילים לצוד אנדרמנים היום. אני כבר רואה אנדרמן, בואו נלך להרוג אותו. ואני בסוף הפרק אשפר לי משהו. טוב, בואו נלך לצוד, כל אחד לצוד, אני אצוד. אנחנו רוצים שיהיה לנו הרבה אנדרפר, ואנחנו רוצים להגיע... אגי, גם אני רואה אותו, אני מזמן אותו, אני מקריב אותו אליי, אתה לא צריך לראות עליו. לא, אז אני אלך אליו. הסתכלתי עליו. כשאני מסתכל עליו, בוא אליי, בוא אליי. הלכתי לקריפר. בוא אליי. למה הוא לא בא אליי? אני צריך חרב חדשה, אתה לא זוכר למה? כי יש איזה מעלים את ה... נו, למה הוא לא מסתכל? מסתכל עליו. איך תהרוג אותו? נו, עזוב, עזוב, אבל איך תהרוג אותו? אתה סתם מושך שמן. אנחנו היום נעשה אולי את הפרק קצר, כי אנחנו לא... אבל נסביר לכם משהו. נכון, הסדרת הארדקור היא רק שלי, וזה לא קשור. זהו, קיבלתי אנדר פה. זה משהו אחר, זה לא סוף. כן, יש ילדים חושבים שרואי, שהתחלנו את הסדרה מההתחלה והכל, אבל לא, רואי עשה הארדקור. זה משהו שונה, זה אם הוא מת, אז נגמר הסדרה. זה לא קשור אליי, אני לא בסדרה הזאת. כן. אז אתה חושב שנפרדנו משהו, כי יש ילדים שחושבים את זה. ותראה להם את הבית שעשינו בלייבסטרים. כן, עשינו לייבסטרים שלא יודע. יש הרבה ילדים לא היו, אני לא יודע למה. אז אולי יהיה יום שישי הבא, כן, יום שישי הבא. או חמישי. או חמישי או שישי, זה הבית שעשינו בלייבסטרים, זה יהיה הבית של וילג'רים. כן. ספר לי חרב חדשה. אין לי חצים, פאק, שכחתי. אז יאללה, תקח חצים, ואני בינתיים אכין לי חרב חדשה ואשפר אותה, כי אין לי חרב טובה. בסדר. חצים, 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 חצים. הייתי צריך להכין חרב לפני הפרק. איזה חצי בקש יש לי? בסדר. טוב, אז יאללה, אני רואה, אתה הולך להרוג אנדרמן. אני לא רואה, דקה, אולי נשים בנורמל, ננסה. אני אשפר לי כחרב, שיהיה אחד, אני מכין. טוב, אחד. איך שפר. אני אעשה נורמל, מה אני שם ארד? לא, פאר. טוב, אני אעשה רק טיפה נורמל, נראה, אולי לא נגיד. טוב, אז יאללה, בינתיים תלך להרוג, אני אעזור לך, דקה, אני רק רוצה להכין חרב. טוב, שלא יוצא לי משהו עם פייר. את הפייר אולי ישאיר להרוג חיות. כמה סקלטונים. נראה לי שלאגים, שיט. שלאגים? לא, כי שמתי על נורמל בשביל לחפש אנדרמנים. אז תשנה. רגע, לא נורא, נשאיר את זה כמה שניות. מקווה שתהיה לי משהו טוב, בבקשה, בבקשה. הנה, נורא שתיים, אני רואה כבר שתיים. אחת? שתיים. שיט, קלוקבק, קלוקבק, זהו מה שיצא לי. איזה חרא חרבות יוצא לי, ברוך חרא. בוא אליי, אנדרמן מסריח, בוא! אני בא. בוא כבר, אני אמרתי לך לבוא אליי, המניאק. תמיד נראה את החרבות הכי גרועות. איך פה סקלטון מסריח? איפה האנדרמן הזה? הנה, אני רואה אנדרמן, הוא מאחוריך. אקתי אותו. אמור להיות עוד אחד כאן. אוי. בוא לפה. סבל. אני רוצה לראות עוד אחד. יש לי פס קצר. אוף, עוד אחד. איך הוא מפה? לך מפה. יופי. רואי, תחפש אנדרמנים. לבוא לעזור לך? מה צריך לך בחרב? אמרת לי כבר, לא? קלוקבק 2. זהו, רק את זה? איזה חרא. אתה יודע איזה דברים חרות. גון נפש. כן. אנחנו צריכים לוטינג. יודע. אני זוכר שהווילג'ר אחד שמשפר על לוטינג, לא? כן, נראה לי שכן. בוא נלך לדוק. אבל אז נראה לי החליף את החרב שלי, אחר החרב. אני לא זוכר, אני אוהב. אוי, לאגים. נו באמת! אוי, סליחה שצעקתי לכם באוזן. עדיין לא ראינו אנדרפר אחד, הרגת את האנדרפר... הרגתי שתיים, הם הביאו לי שתי אנדרפר. אז בינתיים יש לנו רק שתיים. אני בינתיים בודק עם וילג'ר ש... וגם החלפתי... יודעים מה, אוי, רוצה לשאול אותם, במי אתם רוצים שנלחם ראשון? בדרקון או ב... איך קוראים? אידרבוס, כן. אני אוריד את זה מנורמל. שרר אותה. מי ששואל למה אמרתי שאני קונה שתי רם וקניתי, אבל אני לא יודע למה זה מתעכב, זה לא הגיע אליי עדיין. פשוט בושה, הייתי צריך לקנות מליד הבית שלי ולא קניתי. כן, צודק. קניתי את זה פה, רחוק. אני מחפש אנדרמנים, אני לא מוצא. קיצר, זה עדיין לא הגיע, אני לא יודע אם זה יגיע גם בכלל. אם זה לא יגיע, אני הולך לתבוע לה את האמא. בוא נחזור אליהם אולי בלילה הבא, כי זהו, נגמר הלילה כבר. טוב, אז נחזור אליכם בלילה הבא. זה יהיה עוד בערך איזה 20 דקות. טוב, אז נחזור, חזרנו, הגיע הלילה כבר.
אמרתי אני פה, אני ואורי אמרנו פה איזה כמה דקות FK והגיע כבר הלילה. טוב, אז יאללה, בוא נמשיך. אוקיי, אני אתרחק מהבית. בוא נתרחק קצת מהבית. יש כאלה דברים יפים, טוב, לא נורא. תראה איך זה נראה, זה נראה כזה יפה כזה. כן. אין תירוץ לעשות כאן TNT. טוב, יאללה. וואו, זה אחד הענקים. איזה ערים יפים היינו בונים עליהם, אולי נעשה פרויקטים. תוציאו לנו, היה איזה אחד שיהיה... כן, שיציע משהו עם ענן. יו, אם הייתי זוכר את השם שלו עכשיו. כן, נזכיר אותו אולי בפרק הבא. רוצה שנבדוק עכשיו באמצע הפרק? תודה רבה על ההצעה. רוצה שנבדוק עכשיו איך קוראים לו? כן, נבדוק ונחזור אליכם. טוב, לא צריך, אני אכנס. טוב, תכנס, אני בינתיים ירוג את... זהר, אתה טיפול של תאום. אני אביא לך מכבי מהקנוקבק. אתם לא רואים, אבל הוא בודק מי זה. אוי, תגן עליי. אני אגיד עליך, ככל אפשר. אנחנו סתם מושכים זמן. איזה זמן לא טוב זה, נבדוק. אבל תודה רבה שהצלת את ההצעה הטובה הזאת. אתה שנבנה משהו עם ענן, שנעשה ענן עם וול, נראה לי וול ומשהו, מקום כזה נעשה, נראה לי משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק. יא, באיזה פרק זה היה? תראי ראש המנדרמן, נו, מולי אומר, נכנס שהוא יעלם. איזה פרק זה היה? לא זוכר, תבדוק. 26 נראה לי, 25. טוב, נו, תבדוק. כן? 25 נראה לי. קוראים לו מרק מה? שנייה, אני לא... פיטר מרק, מרק. אני לא מבין את השם שלך, טוב, לא נורא. עזוב, עזוב את השם. מרק, כן, מרק. אז מרק הציע. כן, משהו שנעשה עם ענן. טוב, אני הולך להרוג סלנדרמן, הוא ליד הבית שלנו, אני הולך להרוג אותו. אוי. יא זבל! מה נכון? קריפר, אתה לא תקרב אליי. אתה לא תקרב אליי. יש לי קנוקבק. אוי, יש לך עוד משהו להגיד על המשהו? ותזכרו, זה שאני עושה, גם ליאור מדיע למשהו. כן. קריפר התפוצץ. מה זה? עזור לי ליאור. כן. שתיים עליי, שלוש. יפה, יופי. הוא הביא משהו? לא יודע, תבדוק. לא, עולה לי. הוא הביא, אז כזה אני מביא קשת. בוא אחריי, ליאור, בוא אחריי ותעזור לי. בסדר, אני בא. יש לי כלום, תראה איזה... איזה ארמור. איך נשפרת? הוא לא רק עליי, אתה בורח. הוא הביא לי את ה... הוא לא הביא לי. עוד אחד התפוצץ. אני עושה לנו פה את האזור. צריך לתקן את זה אחרי זה. פשע פשוט. הנה אדרמן, אלר. איפה, איפה? אני אתפוס אותו. אלר. למה אני מסתכל עליו, הוא לא בא אליי? לא יודע. נורא. אלר, יא זבל, אתה רוצה מולי, יש לי אנדרפלר. והנה עוד אנדרמן. שתיים, בוא תעזור לי. איפה? שתיים, אלר, זה נו, אתה לא רואה אותי, כולם עליי. אני בא, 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 אני בא. ריפר אנדרמן, הכל, הכל עליי. עזרה. הנה, אני רואה כאן עוד אנדרמן. עזור לי. אני אטפל בו. חיים אחד, חיים אחד. לא חיים אחד, חמש חיים, אבל עדיין תעזור לי. אני רעב. וואל פה, ארקתי אותו. מה, יש לך אחרים? שם פשוט. איזה קרב, שלוש אנדרפל יש לי. יופי, יופי. כמה יש לך? זה כלום, כי אתה רק תלת על זו אנדרמן. וכמובן, זו חליפה שלי נגמרת. טוב, אני אתקן אותה אחרי הפרק. חפש עוד, חפש עוד אנדרמן. וואי, אבל זה מעצבן לשבת שעות FK מול ה... מול ה... חוות XP, נכון? כן. זה גומר את הבן אדם. כן, זה גומר אותנו. אנחנו צריכים, אם אין לנו חוות אנדר פארם, אז זה יהיה יותר טוב, נכון ליאור? כן. מצוין. הנה עוד אנדרמן, בוא. הנה עוד. חכה, אני רואה כאן את הספיידר המגעיל הזה. והנה זומבי שריון. כאן אני בא, אני בא, אני בא. אל תדאגו, לא נאבד את הבית, אני זוכר אותו בעל פה. אח שלי, הוא נעלם. הוא מהר, לא? למה הוא בורח? אם אתם רוצים גם שנמשיך להרוג אנדרמנים בלי צילום, תגידו לנו. כי אולי אנחנו סתם עושים את הפרק הזה. כי לא ידענו אם אתם רוצים או לא. הוא כבר ליאור. איפה אתה? אני עברתי כבר את ה... מאחורי הבית אני. איזה... אוי, הרג את אנדרמן. קריפר, אני לא רציתי כלום, הרבצתי לו והוא הרג אותו. יש לך הרבות חלשות. אל תצעק לי באוזן. חלש, סליחה. טוב, אני חוזר הביתה, אני לא יודע איפה אתה. אתה לא בא. הנה, אני רואה אנדרמן רחוק ממני. תהרוג אותו, אז מה אני אוהב? אני מסתכל עליו, אני מקווה שהוא יגיע אליי. לא יודע, יש באג אולי או משהו שהם לא מסתכלים, לא יודע. נראה, נראה אחר כך. אני פשוט אוהב את השאביל הזה. אני מסתכל עליך, תבוא אליי, נו מה? נו מה? אני לא יודעת מה מחכה ללילה.
אולי אני אעשה לכם משהו מיוחד, אבל תגידו לנו הצעות, חברים. אה, וגם בזמן האחרון אנחנו גם לא רואים הרבה תגובות, אז תנסו יותר להגיב. כן, תנסו להגיב יותר, אני רוצה להגבות. אנחנו ב-200 סאבים ואתם בקושי מגיבים. כן, זה כאילו אין סאבים, אני לא מרגיש אתכם. אבל אלה שמגיבים אני שמח, מאוד. כן, גם אני שמח. תודה רבה למי שמגיב, כל הזמן ו... תודה לכל אלה שמגיבים, אוהבים אתכם. בריכות. וגם אלה שלא, אבל תנסו יותר להגיב. כן. אז אתי בגור משהו. וואו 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 וואו, כמה סקלטונים. כולם הפילו אותי מהר. יש לך אינצ'נטיק, תביא לי אותו, תביא לי אותו. הוא הביא לי! מה הביא לך? מה זה? טוב! וואו וואו וואו, איפה אתה? בוא ליד החבצ... הוא הביא לי פאוור 2 ופאץ' 1. אה, ושומעתי גם שעשינו חפירות, מיינינג כאילו. ואמרתם שזה לא, שאין אחד קטע שזה תמשיכו וזה, ואין אחד קטע שזה דווקא משעמם. אז אנחנו, תגיבו לנו בקשר לזה עוד, כי אנחנו צריכים לדעת. נו, לאן הוא הלך עכשיו? יש כאלה שזה לא מעניין אותם. טוב, אז איפה אתה ליאור? תראה לי את מה שקיבלת. שלוש, נו. עוד אחד. היי, אני לא רואה אנדרמנים בקושי. מצוין. הוא לא הביא לי כלום. טוב, אולי ננסה להגיע היום ל... איך קוראים לזה? לאנדר? לאנד. כמה אנדר פל יש לנו שם? הדרגון הזה, בוא נגיע אליו, בוא ננסה להגיע אליו, רק נגיע אליו ולא ניגע שם בכלום. כן, לא ניכנס, לא ניכנס. דקה, נחפש את זה. לא, הפרק יהיה קצת ארוך, כי זה לא משהו מיוחד. נו, איפה האנדרפר? 5 יש לנו. טוב, אז כמה... ב8 נצליח נראה להגיע? נלך בלוקי, בוא נראה להם, נלך בלוקי. כן, נו, אז יאללה, נו, איפה יש כאן את הבלייז? בלייז. טוב, זה לא המתוכנן היום, לא תכננו את זה, הנה, יש לי, לקחתי. טוב, קח ותעשה ותתן אש. שמונה. ואנחנו עובדים על, אל תדאגו, אנחנו עובדים על שיקויים. אנחנו מנסים לעבוד, או שכבר נעשה את זה בלי לדעת. טוב, יאללה, רואי, בוא נתחיל ללכת. טוב, עוד מעט הדברים מדיימות שנגמרים, טוב, אני אעשה מיינינג אולי אחר כך. טוב, יאללה, בוא. מה זה כל הדברים האלה עליי? לא יודע. טוב, יאללה, בוא נתחיל ללכת, עזוב אותך. בוא. טוב, רגע, בוא נלך, תראה רק איזה כיוון זה. נראה לי איזה כיוון ונלך הרבה. יא? ונזרוק את זה. בכיוון הזה, טוב, יאללה, רוץ. קח את זה ורוץ. התפוצץ! מה? טוב, לא נורא. טוב, בוא נלך הרבה לכיוון, אין סיכוי שזה קרוב. טוב. אז יאללה, בוא נתקדם. אני צריך לזרוק מפה, אבל לא נורא. טוב, בוא נתקדם, רוץ. אם מקסימום לא נגיע, אז פרק הבא כבר נאסוף לי, בלי לצלם האנדר פר, ו... איפה אתה? אוי, לג. אין אתה. ליח ככה 100 בלוקים, 50 בלוקים. די, למה לג, למה לגים? אוי, אופי. הסתדר. כמה יש לך אנדר פר? עוד, בוא נלך עוד, זה כלום. בוא אחריי. אני לא, בוא נלך. אה, טוב, לא נורא. אין לי אנדר פר, שכחתי. זה על הכיוון הזה, אני בטוח. נלך הרבה הולכים, לא סתם. ואל תדאגו לחקור את זה איתכם. אם אנחנו רוקרים לחקור את זה איתכם. אני לא רוצה לחקור את זה לבד. כי אתם, אני חייב שתראו את זה, לראות מה יש שם. כי אולי יש כאלה שאף פעם לא הגיעו או משהו כזה. זהו, ליאור, נראה לי כבר, תזרוק. לא, עוד טיפה. טוב. אני אחריך, חמוד, סתם. אני רוצה שישאר לנו איזה 3 אנדרפל לסוף. אני לא רוצה לזרוק הכל. ואם, אני מקווה שלא עברנו את זה כבר, רגע. לא, אין סיכוי. מקסימום זה יגיד לנו לחזור אחורה. אין סיכוי, אני חייב להיות רחוק רצח, אני בטוח. כן, אז ידע, אתה בוא נתקדם. אני לא יודע איפה זה עובד, מחפש את זה. יש סידים שאתה פשוט זורק אנדר בל אחד ואז... בואו נהיה לך מדבר. עכשיו, איך קוראים לזה? אין... זו. טוב, אז יאללה... שיש, דופקים לי בדלת, דקה, שנייה אני חוזר. אז חזרנו כזה, דפקו לי בדלת. תראה איזה מפל יפה. יופי, לא ראיתי אבל לא נורא. זה מפל, דווקא הייתי בוא נשאום משהו. טוב, נראה לי זרוק כבר אחד עכשיו. זרוק, אני לא יודע איפה זה, אבל זרוק. אופס, נכנסתי בך. שזה לא התפוצץ, יופי. יש עוד, כאילו, יש עוד. יש 7. יש עדיין 7, בסדר. וואי, אני קצת בלאגים, אז תמשיך. כן, מאז שהפסקנו לא זזנו שום דבר, אל תדאגו. כי חיכינו לכם בקוצר רוח, סתם. טוב, זרוק, נראה לי עוד אחד. להתקדם, רוצים להתקדם. לא עוד אחד, רק הרגע זרקתי, מה יש לך?
איפה אנחנו? הגענו לשלג כלשהו מעניין. אולי פנינו טיפה, תבדוק. רגע רגע, אני בלאג, מחכה לי. יש כאן, איך קוראים לזה? ג'ונגל. חכה לי, אז חכה לי. מתחנן, מתחנן, זרוק, זרוק אנדרפר. לא, דקה, אני לא זרוק אנדרפר. מתחנן טיפה אחרי הג'ונגל, יודע מה? תבענו. אחר כך לא נראה כלום, יש כאן תיאחות החפנוס, לא יודע מה. או שלי לאגים בג'ונגל, פיק, פאק פאק. פיק, אלק. וקצת היה לי לאגים, אז מצטער על הלאגים שהיה לי בארטקור, אז... כן, אני מקווה שפעם הבאה לא יודע. כן, לי יותר נכון. כן. אתה לא משתתף, אני לא מסכים לך. סתם, סתם, צוחק. אוי, מצטער שיש כאן לאגים. זו כבר אנדרפר, זו כבר אנדרפר. אני לא רוצה שהוא יאבד לי כאן. אבל אז תעלה על משהו. יאללה, יודע מה, אני זורק. כן, זה עוד בהמשך, חכה. חבר חבר לקחת אותו. לא, נפלתי, שיט. הוא התפוצץ או לא? לא נראה לי. הנה לא, הוא לא התפוצץ. לקחת אותו? לא, הוא כאן. קח אותו. לקחתי אותו. תגיד לי, נזרוק אותו. אני אקח לך מתי, לא עכשיו. וואי, זה כזה רחוק, או שזה לא כזה רחוק? וואי, איזה לאגים יש כאן, יש כאן את יערות הגשם, סתם. יש לי לאגים בג'ונגל, תמיד. הנה, אתה צריך כבר שיגיע לך ארבע רם האלה. טוב, לזרוק? שטרה, משטרה. לזרוק? לא, לא, בוא, בוא. מה זה, איפה זה? זה רחוק אמור להיות. טוב, אלא בוא, בוא, בוא לכאן וזרוק. תפתה. זרוק אתה, זרוק אתה בינתיים. או, זה אמר לי לפנות. אוקיי. אז עברנו את זה או משהו? לא, לא. בוא, בוא, אתה רואה אותי? כן, אני מאחוריך. לזרוק? לא, לא, זרקתי, זרקתי כבר. טוב, זרוק, זרוק עוד פעם פה. תעמוד כאן וזרוק. איפה זה? כן, לכיוון הזה, אוקיי. איפה זה? נפל המים. איפה זה במים? לא יודע, זה היה, לא יודע, תבדוק. הנה, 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 אוקיי, כן, אני אקח את זה. מה, איפה זה? בוא לי כבר להגיע לזה. יאללה, זרוק, זרוק, תראה לי. וואי, אני רואה פרות, יאללה. איפה? שם, בהמשך. אבל לא נורא, זרוק, זרוק, עזוב פרות, פרות אנחנו יכולים להשיג מלא. יש לנו גם חווה. הולה, ג... זה כבר, יכול להיות כבר עברנו את זה ופשוט אנחנו נוסעים לסיבובים או משהו? לא, לא, זה לא. אין סיכוי. זרוק, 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 תראה לי, זרוק. שתן, תן להתקדם עוד טיפה. טוב, ידיד תשע את זה ואני אאבד אותך, אז לא נורא, כי אני קצת... אני אגיד לך את האקס ואת את הזיג, כן. אני אומר כבר נראה... עוד פעם הגענו לשלג, בוא נראה. אנחנו חוזרים אחורה. זורק, זורק. עזר להיות פה איפשהו בטח. מה זה? תתפוצץ במקום. הגענו נראה לי. לנסות את הניסיון? כן, לעשות ניסיון. מה לא? אין סיכוי, זה לא התפוצץ, זה אומר לחזור אחורה. זה אומר לחזור אחורה. אולי זה פה? זה נפל על העץ או שזה נפל על העץ? זה אצלי, זה אצלי. זרוק? כן, זרוק, זרוק. תעמוד כאן וזרוק. זה פה, זה פה, זה מסבל לי פה. בדיוק. זרוק גם אתה עוד אחד. לא, לא, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, בוא נבדוק. בוא נבדוק. בבקשה, בבקשה, בבקשה. אוי, הגענו, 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 אני בטוח, הגענו, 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 הגענו. לא בטוח, אבל נראה לי שכן. אין סיכוי, מה, זה סתם ירמם אותנו. אוי. זה לא פחדנו אותך. אחר כך נעלה, טוב, לא נורא. אני מתרגש יותר מדי. אני אף פעם לא ראינו את זה. כן. איפה אתה? מי זה? יאה! איי איי, הם הורגים אותי, פאק! שיטה! תשים לפיד, תשים לפיד או משהו! מה אתם אומרים? ללכת לראות את הדרגון סתם, בואו, אני מפחד. לך איפה, לך איפה. לפידים, לפידים, לפידים. יש לפידים. שמתי. תהרוס את זה נראה לי, או שנשאיר את זה, מה אתה אומר? נשאיר, נשאיר. וואי, זה קטלני הספאונר הזה, אני... אני שם כאן את מה שנשאר לנו, רוי. טוב. תשיגו את זה ואז נלך לכאן.
זוהר לא ליפול ללבה. היה כאן אחד. הוא מרביץ לי, מרביצים לי. אופי. יאללה, נו, בסדר. טוב, תעשה מדרגות למעלה, ונזכור את המקום. וואי, בא לי לחקור. הנה ספרים, בוא. אתה נחקור טיפה? לא, אבל זהו. תחזור אליהם עוד מעט, ונדעו כמה זמן יש לנו. כאילו, כמה זמן נצלם. יש כאן את שטנדר פר. לוזרים, סתם. איזה אידיוטים, למה הם שמו לנו את זה? טוב, לא נורא. בוא ניקח את זה. ישראלים לוקחים הכל. רואי, קודם תרשום את המיקום, עזוב, אל תיקח לי, תיקח את הדברים. תרשום את המיקום. טוב, תיקח את הבן אדם דברים. תרשום את המיקום אבל. הם עדיין משתגרים, בוא נראה לי, בוא נערוס את הספון הזה. אני הורס. חרא זה, חרא, עזוב את זה. טוב, תן לי את העונג. הרסתי. לא, לא, ליפול ללבה. למה אני אקום עליך? טוב, יש לנו שתי אנדרפל ביחד. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6 מקומות יש לנו. ויש לנו בינתיים שתי אנדרפל, אז... נביא את הזה. אולי נביא ונחזור אליהם. שמעתי אנדרמן. אולי נביא ונחזור אליהם ורק נשלים את זה או שנחכה. וואי, בא לי להיכנס כבר. חכה, חכה, אולי למעלה יש, חכה. ואל תדאגו, אני יודע שיש הרבה שרוצים מדריכים לבנות את הזה, נראה לי, נעשה אני וליאור מדריך. איך לבדות את החווה? אני זוכר שכאן אמור להיות תיבה. תחפש תיבה. דקה, אני כותב את המספרים, זה הכי חשוב, לא? נכון. 9. אני זוכר שאמור להיות כאן תיבה. יכול להיות, כן. צריך להיות תיבות, צריך להיות... טוב, טוב, אני אצטרך את הסרטון לדאוג כמה צילמנו. טוב, אז נחזור לך. טוב, שנייה חוזרים. טוב, אז חזרנו, אנחנו נצלם בערך עוד 5 דקות ככה ונסיים את הפרק. כן, אז טוב, יאללה, בוא נחקור טיפה. אני לא יודעת לי כל אנחנו ניקח את העבדים האלה, נראים יחות כאלה. כן, אני אתחיל לעצב איתם. בואו נבדוק כאן את האחורים, בואו אחריי. יש לך לפידים? או, זהו, פרק הבא נראה לי נלך להרוג את הדרקון, או שלא. לא, לא, פרק הבא, לא רוצה. אני רוצה עוד דבר, יש בת שיש... יא, יש... לקחת את זה? קח, קח את זה עם את התיבה. אנחנו לא משאירים פה כלום, בואו. עד שבצלו את זה וזה. לא מגיע להם. בואו, גם כאן יש חדר. אני יודע מה תחקור מה שאתה רוצה, תגיד לי מה שמצאת, מה מצאת. אוי, אוי. לשים את הלפידים? כן. שאלה שתגרו את זומבים. אחרי זה נרשש כאן הכל, ניקח כאן כל דבר. כן, בלי מנוחה. אסור להשאיר להם. הם ניסו להרוג אותנו. אוי. וואי, זה נראה... וואי, זה נראה יפה. זה נראה המקום הזה דווקא נראה מעוצב כזה. מוצב. אל תחשבו שזה פעם ראשונה. כן. אני אקטיק כמה פעמים את הדרקון. כן, יכול, גם אני. אני שובר את הדלת פה. אני שובר גם את הרצפה טיפה והכל. אוי. אולי להביא קצת בלוקים גם. יורים עליי, הם מפרקים אותי. שברתי פה את הדלת. תגיד לי, מצאת משהו. רק שלא, דילגתי על כמה דברים, אבל לא נורא. אני ולי הוא גם לחקור אותה אחר. יו, יש כאן מקום עם לבה ועם דלתות. כאילו כלא, כאילו בית כלא. אני בכלא, סלחה. אני אקח בלוקים. אני גונף כאן כל דברים. הוא יורה עליי חצים, אני עדיין לא לקחתי שום בלוק. אוי, עזב אותי. איי. אתה שומע רעשים, אני גם רואה את השם שלך. הם תוקפים אותי אלה. אנדרמנים, הנה אנדרמנים. להרוג אותם? כן. מה אתה חושב? אנחנו צריכים. אם היה את הבלייז עליי עכשיו... אנחנו מחריבים את המקדש. תיבה. תסתכלי אנדרפר. בוא נראה כמה. רגע, יש כאן עוד אחד? עוד אחד, מה זה עוד אחד? כמה? וואו, אני חייב להרוג אותו. יא זבל, איך הוא יעזבו לי קטנים? אוי, נפלתי עם המדרגות. יש כאן יותר מדי דברים לחקור. או עוד צ'סט. הרגתי עוד אנדרפר. כבר שתי אנדרפר. רק שנייה, נשארתי לקחת את התשובה. ואנדרמן אחד ברח. כן. פחדן, ראית? הנה, כאן... גירוי, כי הוא יכול להתמודד מולי. או, הנה צ'סט, צ'סט. אמרתי שיש כאן צ'סט. היה להיות כאן הרבה צ'סטים, אני יודע. או, ספרים! טוב, אני זרוק את זה, אני לא צריך את זה. אני אוהב אותם. חברים שלי. אמרו לי צולם, איפה הסולם? וואו, מה זה? הנה סולם. רואה נא, המקום הזה... אחלה.
אמור להיות גם גנצ'סט, איפה היא? הנה. יולי, עולה לך פוד. מצפן. יפה, ענק. ואני עדיין לא מצפן שום צ'סט. אה, לא, שנייה, שכן, את זה. ניקח את זה גם אלה. את זה נזרוק, את זה נזרוק. רגע, אני אקח מכאן מלא בלוקים, כי זה בלוקים. אה, לא, ניקח גם את זה. באמת. אני וליאו אחר כך ניקח. בואי, סולם באוויר. זה ענק. אוקיי, יאללה. רוצה שנפסיק את הפרק כבר? כן, אנחנו נחקור את זה ולהגיד לכם פרק. כן, אנחנו נחקור את המערה, נמשיך לחקור אותה בלעדכם. כן, בלעדכם. בלעדיכם. ואז אני כבר תראו מה השגנו פרק הבא, והכל. טוב, אז לייק, סאבסקרייב, קומנטס, ויאללה ביי. רואי, תגיד ביי. ביי. שנייה, חבר'ה, לא ללכת, לא ללכת, לא ללכת. תראו מה מצאנו. אוי, לאגים, למה דווקא שאני מצליחים? טוב, הנה. תראו מה רואים מצא. סיליק טאץ', סיליק טאץ', סיליק טאץ', הכל כאן סיליק טאץ'. שלוש סיליק טאצ'ים בבת אחת, בצ'סט אחד. רגע, רגע, יש כזאת צ'סט, דקה. מה, מה, יש כזאת צ'סט אחד. איפה? לא הסתכלת בה. לא בדקתי כי שכחתי. הנה, יש כזאת צ'סט פרייר אספקט ושתי ספרים רגילים. פרייר, שתי פ... מצאתי את זה הרגע. אוו, מסוין. נשתמש בהם, נראה. אנחנו ניקח הכל טוב, אז טוב, אז אני מקווה שנשארתם עד הסוף, כי יש בטח שכאלה שהלכו. טוב, אז לא נורא, תראו כמה אספתי. טוב, אז יאללה ביי.